שבת נקרא בעזרת השם, וירא אליו אדוני בלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אברהם אבינו ביום השלישי למילה שלו, היום הקשה ביותר למי שעושה ברית מילה, כמו שכתוב בפסוק, ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים. בצער, בצער גדול היה אברהם אבינו, אין אורחים. הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מנרתיקה כדי לא להטריח אותו. אומר אברהם אבינו, אם האורחים לא באים אליי, אני אלך לבחוץ לראות, לקושש, לאסוף איזה אורח לבית. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שאני בעצמי בא לבקר אותך. הדאוד הכתיב, וירא אליו אדוני באלוני ממרא כדי לבקר את החולה. ומה זכה ממרא מהחברים של אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו? הרי שלושה חברים היו לו לאברהם כידוע, ענר, אשכול וממרא. מה זכה ממרא שהקדוש ברוך הוא נגלה דווקא בחלקו? אז רש"י כבר כותב לנו, למה דווקא באלוני ממרא? לפי שממרא הוא שנתן לו עצה על המילה. אתה יעצת לו על המילה, מגיע לך שאני אתגלה בחלק שלך. ופה השאלה נשאלת, אברהם אבינו התנסה בעשרה ניסיונות, ולא ניסיונות קלים, ניסיון על גבי ניסיון, כל ניסיון יותר קשה מזה שקדם לו, אם זה אור כשדים, אם זה הניסיון הגדול, קח נא את בנך יחידך אשר אהבת עקדת יצחק, אם זה לך לך מארצך וממולדתך. לא מתייעץ אברהם אבינו שום דבר, אני אלך בדרך אלא לא נודע או לא אלך, אני אעקוד את הבן שלי. אולי על הבן שלו היה צריך באמת לשאול מה הכוונה של הקדוש ברוך הוא, כן היה צריך לשאול, לא שואל שום דבר. וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, רץ למצווה. פתאום פה הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעשה ברית מילה. נעשה ברית מילה, הולך מתייעץ עם החברים שלו, אני כדאי לשמוע בכל הקדוש ברוך הוא, לא כדאי לי לשמוע בכל הקדוש ברוך הוא, מה הולך בו? חס חלילה וחס. ככה הקשה דעת זקני מבעלי התוספות. מה תרצו? ודאי שלא היה ספק לאברהם אבינו לעשות את הברית מילה. הספק שלו מה היה? אם הוא ימול את עצמו בפרסיה ברשות הרבים קבל עם ועדה, או שיעשה את זה בצנעה. יכול להיות שאם הוא יעשה את זה בפרסיה, זה אנשים יראו דבר כזה, לא ימצא חן בעיני. יכול להיות שאולי, כמו שכתוב, מתן בסתר יכפה אף, עדיף לעשות את המצוות בצנעה, בשביל מה כולם צריכים לדעת? זה הלך אברהם אבינו והתייעץ עם החברים שלו. איפה אני אעשה את הברית מילה? בצנעה או בפרסיה? ענר ואשכול מה אמרו לו? אל תעשה בכלל ברית מילה. למה? תראה בן כמה אתה, קרוב ל-100 שנה. תעשה ברית מילה בגיל 100 שנה, בגיל 100 שנים, זה פיקוח נפש. אפילו תינוק ביום השמיני שעושים לו, כן? זה מסוכן, אילולי הציווי של התורה. אתה תעשה בגיל 100, לא כדאי לך לעשות. בא ממרא, מה אומר לו לאברהם אבינו? לא רק שתעשה את הברית מילה, גם תעשה את זה איפה? בפרסיה. כמו שכתוב בפסוק, בעצם היום הזה נימול אברהם. מה זה בעצם היום? בעיצומו של יום, קבל עם ועדה, תעשה בפרסיה, תקדש שם שמיים, ויהיה איתך הקדוש ברוך הוא. ופה באמת נשאלת השאלה גם כן, למה אברהם מסתפק אם לעשות את זה בצנעה או בפרסיה? תעשה איפה שאתה רוצה, תעשה בצנעה, תעשה בפרסיה, למה צריך להסתפק? כדאי בפרסיה, כדאי בצנעה, מה הנקודה, מה השורש של הדברים פה? אז ההסבר הוא כזה, אברהם אבינו, המטרה שלו בעולם מה הייתה? לקדש שם שמיים ברבים. ואת הנפש אשר עשו בחרן, מה זה ואת הנפש אשר עשו בחרן? אברהם היה מגייר את האנשים, שרה מגיירת את הנשים. זה היה המטרה של אברהם אבינו בעולם, להאהיב את שמו של הקדוש ברוך הוא עלה. מראה להם מה זה התורה, מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה אמונה, מה זה דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. ויתה אשל בבאר שבע, נאמר על אברהם אבינו, ויקרא שם בשם השם אל עולם. מי שרוצה לאכול, בבקשה, תאכל, תשתה, תברך למי שאמר והיה העולם, ותלך לחיים טובים ולשלום. המטרה שלו, של אברהם אבינו, הייתה לפרסם את שמו יתברך בעולם. אומר אברהם אבינו, אם אני עכשיו יבוא ויעשה ברית מילה בפרסיה, אנשים יראו דבר כזה, מה יגידו? שמע, אנחנו רוצים ללכת בדרך של אברהם אבינו, אבל תראה איזה דברים הקדוש ברוך הוא מצווה אותו. לחתוך בבשר החי.
היום ברית מילה זה דבר שהוא מצוי, אין אחד שלא עושה ברית מילה. מי שלא עושה ברית מילה היום, או, זה כבר נהיה תמוע, למה לא עושה ברית מילה, יש לו איזה חול? מבינו, כשנולד האדם, בשביל מה צריך לעשות ברית מילה? ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותו, בשביל מה לפגום, בשביל מה לחתוך את העורלה? בא הקדוש ברוך הוא ומצווה את אברהם אבינו שיעשה ברית מילה, אומר אברהם אבינו, ריבונו של עולם, אני אין לי בעיה לעשות. אני חושש ומסתפק אם לעשות את זה בצנעה, שאף אחד לא ידע, או לעשות את זה בפרסיה. למה? ברגע שאני אעשה את זה בפרסיה, יכול להיות שאנשים יראו שאני עושה חבלה בגוף שלי, מה יגידו האנשים? איפה דרכי הדרכי נועם? איפה כל נתיבותי השלום? התורה מורה, הקדוש ברוך הוא מורה לעשות דברים כאלה, לעשות חבלה בבשר האדם? יכול להיות שאני ארחיק את האנשים מהאהבה שלהם לקדוש ברוך הוא, יכול להיות שאנשים לא יצטרפו לדרך שלי. זה הלך אברהם אבינו ושאל את החברים שלו. אז באמת, ענר ואשכול מה אומרים לו? אל תעשה בכלל ברית מילה. פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. נכון, הקדוש ברוך הוא אמר, אבל תראה את המצב שלך. בא ממרא, מה אומר לו? מול מהר, רופאך אל הקדוש ברוך הוא, זה שציווה אותך על המילה, הוא זה שירפא אותך גם כן. וירא אליו אדוני איפה? באלוני ממרא. למה? כי ממרא הוא זה שנתן לו עצה על המילה. אבל יש הסבירו בדרך אחרת. מה זה שממרא נתן לו עצה על המילה? תראו, יש ברכות שאנחנו מברכים אותן בלה. להניח תפילין, להתעטף בציצי, ויש ברכות שמברכים אותם איך? על. מה ההבדל? מתי זה בלה, בלמד, להניח וכולי וכולי, עוד שאר הברכות שיש, ומתי מברכים בעל? מה הקו שיש פה? נו, אם אני עושה מזוזה בבית שלי, מה אני מברך? לא, מברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אבל אם אני מכבד את הרב, מכבד את חמי, את אבא שלי, איזה אדם מכובד, אז הוא לא חייב לעשות מזוזה בבית שלי. מזוזה חובת הדר. אני מכבד אותו במצווה הזו, מה הוא מברך? שקידשנו מצוותיו וציוונו על קביעת מזוזה. ככה כותב לנו הרמב״ם מפורש. אותו דבר נכון, גם כן לגבי מעקה. הרי מעקה, מתי מברכים את הברכה של המעקה? מתי שעושים את המקוש האחרון, אתה שם את המעקה, עושה קדיחה, אחרי זה עושה ריתוך, או דופק בפטיש, בפטיש האחרון שאתה עושה, אז אתה מברך את הברכה. אם אני עושה את המעקה לעצמי בבית שלי, מה אני מברך? ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קדישנו מצוותיו וציוונו לעשות מעקה. אבל אם אני מחבא, אם אני לא נוגע בזה, אני נותן לפועל שהוא יברך, והפועל הוא יהודי, אז הפועל לפני המקוש האחרון, מה הוא מברך? על עשיית מעקה, וציוונו על עשיית מעקה. אז הוא לא מברך, רק הזקן מברך. אתה לא יכול לברך ברכת המצוות שאתה תברך והוא יעשה את המצווה. ברכת הנהנים אתה יכול, אתה מברך, מכוון לפתור אותו, זה אפשר. ברכת המצוות אתה לא יכול לברך והוא יניע. ככה כותב לנו הרמב״ם. כל מצווה שאתה חייב בה, אתה מברך בלה, להניח תפילין, להתעטף בציצית, לקבוע מזוזה, כן? לעשות מעקה. מצוות שאתה לא חייב בהם, אתה מברך על. מה זה מצוות שאתה לא חייב בהם, אתה מברך על? אני עכשיו שוחט בהמה. מה אני מברך לפני השחיטה? על. אני חייב לשחוט בהמה? אל תאכל בשר. אתה חייב לאכול בשר? אתה לא חייב לאכול בשר. וציוונו על נטילת ידיים. אני חייב לאכול לחם? לא חייב. מזוזה אני חייב להשים, מעקה אני חייב להשים, ועשית מעקה לגגיך. אבל נטילת ידיים אני לא חייב. אם אני רוצה לאכול לחם אני חייב, אבל אם אני לא רוצה לאכול לחם אני לא חייב. אתה מברך בעד. דרך אגב, תקשו על זה קושיה. מה? בחודש שעבר היה לנו חג הסוכות, נכון? לקחנו את הלולב, מה בירכנו על הלולב? על נטילת לולב. אני חייב ליטול לולב? חייב. למה אתה מברך בעל נטילת לולב? בליל י"ד בחודש ניסן יש לנו בדיקת חמץ, מה אתה מברך? וציוונו על ביור חמץ. הנה, גם ביור חמץ אני חייב, למה אני מברך בעל? אז בא הרמב״ם בפרק, כן, פרק י"א מהלכות ברכות, הלכה ג', אומר הרמב״ם פירוש פשוט,
לולב, ברגע שנטלתי את הלולב, אפילו עם התיק שלו, יצאתי ידי חובה. לכן, כיוון שכבר יצאתי ידי חובה, אני מברך אחרי זה בעל. לכן, כתבו האחרונים, אדם לפני שהולך לבית כנסת, והוא לוקח את הלולב, יגלה בדעתו. מה יגלה בדעתו? אני לא רוצה לצאת ידי חובה בזה שאני מרים את הלולב. אבל בעיקרון, ברגע שאתה מרים, יצאת ידי חובה. ברגע שביטלת את החמץ בלב, יצאת ידי חובת ביור חמץ. לכן שם אתה מברך בעל. בואו תראו, אדם שעושה ברית מילה לילד שלו. אדם עושה ברית מילה לילד שלו. מה מברך? אז מי עושה את הברית? אתה מביא מועל. מה מברך המועל? על המילה. ואם אבי הבן הוא עצמו המועל, יש דבר כזה? אבי הבן הוא גם המועל. פעם סיפר לי מישהו שהיה בברית, היה אבי הבן, הוא הסנדק והוא המועל. לא אומרים תחנון רק, לא אומרים תחנון רק באותו היום. חודש אולי לא צריך להגיד תחנון, לא? הוא אבי הבן, הוא הסנדק, הוא המועל. אז אם הוא גם אבי הבן וגם המועל, מה הוא מברך? וציוונו למול את הבן. למול את הבן. ככה כותב הרמב״ם. ככה כותב הרמב״ם. אז עוד הפעם, כשאני עושה שליח למול, מה אני מברך? מה הוא מברך? על המילה. דרך אגב, בכללי רבי יעקב הגוזר, הוא היה מועל, הוא כותב שם, מה זה על המילה? על כמה גימטריה? 100. באיזה גיל עשה אברהם ברית ליצחק? בגיל 100. המילה, כמה גימטריה המילה? 90. שרה בת כמה הייתה? ב-90. אז אברהם ושרה שעשו ברית ליצחק אבינו, שרה לא חייבת, אבל אברהם שחייב למול את הבן, על המילה שהיה בגיל 100. אז כשאתה עושה שליח, מה אתה מברך? אתה אומר לו שיברך, שיברך על המילה. יצא ידי חובה. עכשיו תראו, לא מעכב. עכשיו תראו, אם אתה ממנה שליח, אתה השליח מברך על, ואם אני מעל מה מברך? למול. אני מעל את הבן שלי מברך למול. בא אברהם אבינו והיה לו ספק. מה היה לו ספק עכשיו? כשאני מעל את עצמי, זה לא כתוב בהלכה. כתוב בהלכה אם אתה עושה שליח או אתה מעל את הילד. אבל אם אתה מעל את עצמך, איך הנוסח של הברכה? על המילה או למול? מאיפה אתם יודעים? שולחן ערוך לא כותב מה הדין אדם שמעל את עצמו. שולחן ערוך כותב, עשית שליח, מה אתה מברך? השליח מברך על. מעלת אתה בעצמך את הילד, אתה מברך לי. מה הדין? אם אני בעצמי, אם אני בעצמי מעל את עצמי, כן? האדם מעל את עצמו, זה לא היה בעולם דבר כזה, חוץ מאברהם אבינו. כמו שאומר המדרש, כן? על הפסוק, וקרות עמו הברית. מה זה וקרות עמו הברית? אומר המדרש, בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם שיעשה ברית מילה, נטל חרב והיה אוחז בעורלתו ובא לחתום. והיה מתיירה לפי שהיה זקן וידיו היו מרטטות. היה רועד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? תפס את ידו של אברהם אבינו, תפס את היד שלו כביכול בידו של אברהם אבינו ועזר לו לחתוך את העורלה. וזה שנאמר וחרות עמו הברית. מה זה עמו הברית? ביחד עם אברהם אבינו. אז עכשיו אברהם אבינו היה לו ספק, מה מברכים? כשאני מל את עצמי, מה אני מברך? למול או על המילה? הלך להתייעץ עמי עם ענר ואשכול. ענר אומר לו, אני לא יודע, אין שולחן ערוך על הדבר הזה. גם אשכול אומר לו, לא יודע, זה צריך לשאול, שאלה חדשה, צריך לבדוק. בא ממרא, מה אמר לו? גם כשאתה מל את עצמך, מה תברך? על. רש"י אומר, למה נגלה אליו הקדוש ברוך הוא באלוני ממרא? לפי שממרא הוא זה שנתן לו עצה על המילה. מה זה על המילה? שהנוסח של הברכה, איך יהיה הנוסח של הברכה? על המילה, הנה אתה פתרת לו את הבעיה, אני נגלה דווקא בחלק שלך. זה הכוונה שנתן לו עצה על המילה. אבל יש הסבירו בדרך אחרת. תראו, אדם שמוציא דבר בשבת מרשות לרשות. עכשיו אנחנו מטלטלים בשבת באופן רגיל, לוקחים את הכיס של הציצית, גרעינים, סוכריות, זה דברים שאסורים בטלטול. אם אין לך עירוב, דבר שהוא לא מלבוש, אסור לך לטלטל אותו. נגיד עכשיו, באמצע התפילה, בא שליח של העירוב ואומר, רבותיי, זה קורה לפעמים בשבתות שיש שלג, רבותיי, העירוב נקרא, אסור לטלטל. אסור לך לקחת את המפתחות לבית. יש לך בעיה, איך תיקח את המפתחות לבית? דבר שהוא לא מלבוש, שאתה לא לובש אותו, אסור לקחת. עכשיו, יש לי סוכריה בכיס,
מותר לי להעביר אותם מפה, מהבית כנסת לבית, או אסור? אסור. ואם יש לי גרגיר של סומסום, מותר לי? זה גם אוכל. אז מה השיעור? כמה השיעור שיהיה אסור לי לטלטל ממקום למקום? אז הגמרא כותבת, כמה השיעור? דבר חשוב שדרך בני אדם להצניע אותו. גרגיר של סומסום, מישהו מתייחס אליו, אדם מצניע אותו? לא. אבל סומסום אחד גדול, אה? סומסום גדול שמברכים עליו, מה הברכה עליו? בורא פרי האדמה, אדם חס עליו, לא? אדם מצניע אותו. זה אסור לך להוציא. אז מה השיעור? באה המשנה במסכת שבת, דף עין וו עמוד א', והגמרא נותנת לנו שיעורים. הגמרא כותבת ככה, המשנה, המוציא תבן כמלוא פי גמל, כן? כמלוא פי פרה. תבן, אם לקחת קש אחד, הוצאת אותה מרשות היחיד, רשות הרבים, לא עשית איסור, כן? לא חייב זקילה. אם הוצאת שיעור של כמלוא פי פרה, זה אסור. עצה, מה זה עצה? זה סוג של עשב, כמלוא פי גמל. מי שרואה, המשנה נותנת שם הרבה דוגמאות, עלי שום ועלי בצלים. הגמרא שואלת, מה זה עצה? עצה זה מין שעשב. מין עשב מיוחד שהיה מרפא, אם אתה מוציא אותו בשבת ממקום למקום, אתה עובר על איסור, דווקא אם מוצאת שיעור כמלוא פי גמל. כמה זה? לא יודע, צריך לבדוק מה הגודל של הפה של הגמל. בכל אופן, שימו לב, בא הרמה מפנו, כותב הרמה מפנו, שממרה הוא היה רופא גם כן. ממרה היה רופא. תראו, ממרה, כמה גימטריה ממרה? ממרם, רש א', כמה יוצא? 281. רופא, כמה גימטריה? רש פא', כמה יוצא? 281. ממרה היה רופא. אברהם אבינו יושב ביום השלישי למילה שלו כחום היום. ביום השלישי למילה, הכאב הוא גדול, נכון? והיא ביום השלישי ביותם כואבים. מה עושה אברהם אבינו? הולך לרופא. מי זה היה הרופא? ממרה. שנטל ממנו עצה על המילה. מה זה עצה אמרנו? מין עשב מרפא, נכון? הלך אברהם אבינו לממרה שהוא היה רופא, ונטל ממנו עצה. בשביל מה נטל ממנו עצה? כדי להניח על המילה, כדי שזה ירפא אותו. זה הכוונה, שנטל ממנו עצה, מין עשב מרפא על המילה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עזרת לאברהם אבינו להתרפות, אני נגלה לאברהם אבינו איפה? דווקא בחלק שלך, וירא אליו אדוני, באלוני ממרה. אז כנראה ממרה נתן לו אוקמול רק, לא ריפא אותו, נתן לו אוקמול. הרופא, רפאל ריפא אותו, ממרה רק נתן לו עשב שירדים את המקום. כן, טוב, זו עוד שאלה, ואשכול גם כן, אותו דבר. אבל שימו לב, כמה מלאכים אברהם אבינו ראה, וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. אז כתוב מפורש שהיו שלושה, נכון? מפורש שהיו שלושה. והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. פסוק הבא, ויאמר, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך. איזה לשון זה עכשיו? לשון יחיד. פסוק הבא, יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם. שוב פעם, איזה לשון זה? לשון רבים. אז בהתחלה לשון רבים, אחרי זה לשון יחיד, ושוב פעם לשון רבים. אז רש"י במקום כבר כותב, מה זה אל נא תעבור מעל עבדך? למי אמר? או לגדול שבהם, או שאמר לקדוש ברוך הוא. אבל הסבירו ככה, היו שלושה מלאכים. מי היו שלושת המלאכים? מיכאל, רפאל וגבריאל. רפאל בא בשביל מה? לרפות את אברהם. מיכאל בא כדי לבשר את שרה, כעת חיה ולשרה בן. גבריאל בשביל מה בא? להפוך את סדום. רואה אותם אברהם אבינו, ישר רץ לקראתם. בבקשה, תיכנסו לבית, שתחווה להם. שתי המלאכים, רפאל ומיכאל, ישר נכנסו לתוך הבית של אברהם. למה? רפאל נכנס כדי להכין את התחבושות, לרפות את אברהם, לא? מיכאל בשביל מה נכנס? לחפש את שרה, יהיה שרה אשתך. מי נשאר בחוץ? גבריאל. למה גבריאל אומר? אני לא קשור לפה, אני באתי לאיפה? אני באתי להפוך את סדום. מסתכל אברהם אבינו, רואה, בחוץ ראיתי שלושה. פתאום פה בתוך הבית כמה? איפה החבר שלכם? אמרו לו, לא, הוא מחכה בחוץ. מחכה בחוץ? רץ אליו אברהם אבינו, אם נא מצאתי חן בעיניך, אתה שאתה עומד בחוץ, אל נא תעבור מעל עבדך. למה תחכה בחוץ? תכנס בפנים. איך שהוא נכנס, יוקח נא מעט מים, מה?
ורחצו רגליכם. הנה, עכשיו כולכם ביחד פה, זה הכנסת אורחים של אברהם אבינו. לא יכול שאחד עומד בחוץ, שניים בפנים, היו שלושה. אומרת הגמרא בשבת, קכ"ז עמוד א', גדולה הכנסת אורחים יותר ממה? יותר מהקבלת פני שכינה. מאיפה לומדים את זה? מאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא יושב מול אברהם אבינו, בא לבקר אותו, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, כפי שאומר רש"י לבקר את החולה. פתאום רואה אברהם אבינו שלושה אורחים, מה עושה? עוזב את הקדוש ברוך הוא ורץ כדי לקבל את האורחים. אומר הגאון מווילנה, מוכרח לומר שאברהם אבינו רץ כדי לקבל את האורחים, הוא יפנה את הגב שלו לקדוש ברוך הוא, והפנים שלו היו כלפי האורחים. למה? אם נגיד שהגב היה כלפי האורחים והפנים כלפי הקדוש ברוך הוא, זה יפה שאברהם, שהאדם עומד בפתח הבית שלו ורואה אורחים בחוץ, אומר להם ככה, בכבוד, אפשר להיכנס, תודה רבה, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים, תסתובב, תראה לנו את הפנים שלך, ולבן שיניים מחלב, תחייך לנו, ניכנס, לא? מוכרח לומר שאברהם אבינו הסתובב, והראה להם מה? הראה לקדוש ברוך הוא את הגב, ולאורחים הראה את הפנים שלו. מפה אתה רואה שגדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. ויותר מזה, אדם שנפרד מהשכינה, אסור לו לפסוע פסיעה גסה, נכון? אדם שיוצא מבית כנסת, אתה לא פוסע פסיעה גסה. יש כאלה, אתה רואה אותם, איך שעומדים אכן, לפני עלינו לשבח, עומדים אכן. רק שומעים, ברכו את השם המבורך, אתה רואה אותו כבר מתניע את האוטו שלו בחוץ, לא? עוד לא ענית, ברוך השם המבורך, לאט לאט. ישר אתה רואה אותו רץ. אסור לך לפסוע פסיעה גסה כשיוצא מהבית כנסת. למה? כי זה נראה עליך כמסוי. כל שכן, שאתה נמצא לפני הקדוש ברוך הוא, שהוא השכינה בכבודו ובעצמו, אסור לך לפסוע פסיעה גסה. מה עושה אברהם אבינו ברגע שרואה את האורחים? רץ. זה רץ, זה יותר מפסיעה גסה? ודאי. מכאן אומר הגאון מווילנה, מכאן אתה רואה שמה? שגדולה הכנסת אורחים יותר ממה? יותר מהקבלת פני שכינה. היה הגאון רבי נפתלי מרובשיץ, פעם שאלו אותו, מאיפה לומדים שגדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה? אולי זה אותו דבר. מי אמר שגדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה? אז הוא אמר להם, אני רוצה לספר לכם סיפור שבדידי אב העובדה. בדידי אב העובדה, אני אספר לכם סיפור. אז היה הרבה, היו לוקחים הרבה יהודים בשבי, בעיירות, בחוץ לארץ. והוא היה הולך ביחד עם השמה שלו, היה הולך ביחד עם השמה שלו להתרים בבתים של היהודים. אבל היהודים לא היו גרים כולם באותו מקום. אחד היה גר ברחוב הזה, אחד גר ברחוב אחר, היה מרחקים ביניהם. טוב. והוא היה הולך עם השמה שלו, שכר פסיעות. הולך, דופק בדלתות, מתבזה בשביל לקושש כמה שקלים בשביל שיהיה פדיון שבועי. אמרו לו שיש איזה בית של איזה עשיר אחד שילך לשם. אבל לא בטוח שייתן לו בעין יפה. אמר, מה אכפת לי? גם ספק ממון מה לכולה, לא? או לחוק. מקיש לו בדלת, הוא שומע הבעל והאישה מתלחשים ביניהם אחרי הדלת. שניהם מתלחשים, מסתכל בתוך העין, רואה את הרב, אמר, אני יודע שהביקור הזה, הוא אומר לעצמו, אני יודע שהביקור הזה של הרב מה, יעלה הרבה כסף. אמר לי, אשתו תשמעי, אני אעלה לעליית הגג שמה, יש שם המתבן, אני אתחבא בפנים, תגידי להם שאני לא נמצא. טוב. היא מיד, אחרי שהוא עלה, פתחה את הדלת. איפה בעל הבית? לא יודעת, עוד לא הגיע מהעבודה. אולי לא יגיע היום, רק מחר. יש להם ישיבות דחופות היום. איזה ישיבות יש להם? טוב, אומר לה הרב, בסדר. אבל תשמעי, אני הולך כמעט שעתיים ברגל. אני רוצה רק להיכנס לבית, לשבת כמה דקות, לנוח, לשתות כוס תה. אפשר? מה היא תגיד לו? אל תיכנס לבית שלי, זה הרב בעצמו, עם העוזר שלו. בבקשה, נכנסו. לא היה אז מיני בר כמו שיש היום, שאתה לוחץ, יוצא לך חמים או קרים, מה שאתה מחליט. בשביל לעשות כוס תה, שלעשות כוס תה היית יכול לגמור את התהילים של אותו היום. עד שאתה מביא את הפרימוס, תביא את העיצים, עד שתרתיח, עד שהאישה הייתה מתעסקת עם הכוס תה, הרב רואה בצד של הסלון, רואה סולם. ברצפה רואה מלא קש ותבן. אמר, זה בטוח בעל הבית, הלך להתחבות שם. איפה יש סולם באמצע הסלון ותבן ככה מפוזר, תראה הכל רהיטים יפים, מה עושה פה הקש? עד שהאישה הייתה מתעסקת עם הכוס תה,
אז אומר הרב לשמה שלו, לך תבדוק אם הוא שם. זה מהר, עלה על הסולם, פתאום הוא רואה בתוך התבן זוג נעליים יוצאות. מה זה נעליים יוצא מתוך התבן? הזיז קצת תקש, רואה גם גרביים. הגרביים האלה היו מלובשים על רגליים. אמר שלא יחנק פה בפנים, מסכן, תחיל להזיז לו תקש. תגיד לי, מה אתה עושה פה? אל תשאל, עליתי פה, נפלתי, מהשמיים שלחו אותך, בוא תעזור לי לצאת. מה יעשה? הוא עוזר לו לצאת, והוא יודע מה מחכה לו למטה עכשיו, לא? הרב שם למטה מחכה לו, גם בושות, גם יעלה לו כסף עכשיו, מה עושים? טוב, הוא יורד, כל השערות שלו מלא קש, כולו מלא קש, והוא אומר לרב, בטח האישה אמרה שאני לא נמצא, נכון? היא לא ראתה שהגעתי, אני באתי, ישר עליתי לעליית הגג, אז שלא יהיה הנה עימות. אומר לו הרב, כן, בסדר, 100%. איך אני שמח שבאתי לפה. כסף אני לא יודע אם אני אקבל או לא אקבל. אבל לפחות דבר אחד אני הרווחתי. כתוב, גדולה הכנסת אורחים יותר ממה? יותר מהקבלת פני שכינה. אני תמיד הייתי תמה. איך גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה? אולי זה בדיוק כמו השכינה. איך זה גדולה יותר מהקבלת פני שכינה? אומר, היום מתחבר לי פשט. מה? אומר, כתוב אצל משה רבנו, שבשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה. מה כתוב שם? כתוב שם, ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. זאת אומרת שאתה רואה שכינה, את מה אתה מסתיר? אתה מסתיר את הפנים. אבל כבודו שראה אורח, לא רק הסתיר את הפנים, הסתיר את כל הגוף כולו. מכאן אתה רואה שגדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. רק בשביל הפירוש הזה, היה שווה שאתה תתחבא למעלה, לא? יאללה, תכין את הצ'ק עכשיו, לא? מסכן, אכל לקה ושילם בסוף. גדולה הכנסת אורחים יותר ממה? יותר מהקבלת פני שכינה. זה אברהם אבינו, והוא עומד לפניהם תחת העץ ויוכלו. מכניס אותם בגיל 100, עומד, משמש אותם. בן אדם בן 100, ביום השלישי למילה שלו, איפה יש לו כוח? אדם היום, לא היום, לפני שנים שהיו הרוסים עושים להם ברית מילה, בני 50, בני 60, שעלו לארץ, לא עשו להם ברית מילה. אז היה באמת לעשות ברית מילה לאנשים כאלה, היו נהיים חולים, עושים להם את זה בהרדמה, ועד שהיו מסכימים לעשות, לא פשוט, בין 8 ימים אתה עושה לו, לא שואל אותו. בא בן אדם בן 40-50 עושה ברית מילה, מה אתה יכול לעשות? דרך אגב, יכול להיות סנדק של האיש הזה הגדול, יש מצווה של סנדק אצלו או אין מצווה של סנדק? יש מצווה, שמים קרית על הרגליים של הסנדק, והראש של הנימול על הרגליים שלו. נפקמינה, שלפי ההלכה הוא נקרא סנדק, אם הולך להתפלל בבית כנסת, לא אומרים תחנון, למה? הוא נקרא סנדק. אחרי זה הוא עושה קידוש על הכוס. אלוקנו ואלוקי אבותינו קיים את האיש הזה, לא את הילד, את האיש הזה, הוא בן 50 כבר. את האיש הזה לאביו ולאמו, אולי אביו ואמו בגן עדן כבר, לא? אברהם אבינו, יום השלישי למילה שלו, מקבל את האורחים, וישענו תחת העץ, ויקחה פת לחם, סעדו ליבכם אחר תעבורו. מה זה וישענו תחת העץ? הוא רוצה ישען, לא רוצה מה? לא ישען, אתה צריך להנדס אותו איך הוא יישב? בבקשה, הנה, יש פה מקום, תשבו. לא, תשענו תחת העץ. אז ידוע מה שהזוהר כותב שהעץ הזה, מי שהיה טהור היה מסכך עליו, מי שלא היה טהור לא היה מסכך עליו. אבל נמשיך, ויקחה פת לחם. כשאתה אומר לאורח, בוא, תיכנס אצלי לבית ותאכל פרוסה, אתה פוגע בו. מה זה פרוסה? מה, אני עני? גם אם הוא עני, אתה לא אומר לו בוא תאכל פרוסה. דבר שלישי, סעדו ליבכם, מה כתוב אחרי זה? אחר תעבורו. מה זה אחר תעבורו? אתה מודיע לו גם מתי שעת היציאה, לא? איזה מין הכנסת אורחים זה שאתה מודיע לו גם מתי שעת היציאה? הוא מבין, ברוך אתה בבואך, ויש גם ברוך אתה בצאתך, אבל לא צריך להגיד לו מתי יוצאים. אברהם אומר להם, וסעדו ליבכם, אחרי זה תלכו. מה אתה אומר להם אחרי זה תלכו? זה הכנסת אורחים? אבל בדיוק להפך. אברהם אבינו שהיה איש החסד. אברהם אבינו קיים את המצווה של הכנסת אורחים בעידו. לפעמים אתה מזמין אליך משפחה לבית, מזמין אדם, לא חייב שהוא נזקק. הכנסת אורחים זה לאו דווקא באדם שהוא נזקק. גם אם אתה מזמין את אח שלך, את הגיס שלך, את ההורים שלך, זה גם מצווה שאתה עושה. הכנסת אורחים זה לא אדם שרק שחסר לו אוכל אתה מביא לו לאכול,
עצם זה שאתה מכניס אורח, ויכול להיות שהוא יותר עשיר ממך, אבל אתה מארח אותו ומכבד אותו, זה מצוות הכנסת אורחים. לפעמים אתה מביא משפחה אליך לבית, הם 5-6 ילדים, והמארח עצמו עוד איזה 7-8 ילדים. סלון שלו לא גדול, סלון שלו קטן, 15 מטר, 12 מטר. למרות שבעל הבית משתדל בכל כוחו למה? לעשות שיהיה הכי טוב. אורח לא מרגיש בנוח. למה לא מרגיש בנוח? תראה, אין לילדים. נכון שאתה בעל הבית, מה? אתה משתדל ב-100%, אבל ההרגשה של האורח, מה? לא נוחה לפעמים. לפעמים יותר מזה, בא אליך אורח, והבית שלך ברוך השם גדול, יש קומה לאורח, קומה לך. אבל אתה מרוב שאתה רוצה לכבד את האורח, אז אתה נותן לו, יאללה, תאכל ותאכל ותאכל. הוא אוכל ואוכל ואוכל, אתה אומר לו, כל זה רק הפתיחה. איך אני? לא רגיל לאכול כל כך הרבה. ואחרי זה נותן לו לאכול דגים, ונותן לו לאכול בשר. כל זה מעין טובה, ותשתה עוד יין. שמע, אתה מתכוון לטוב, אבל האורח עצמו מה? לא מרגיש בנוח, כמה אני יכול לאכול? דבר שלישי, בא אליך האורח לכבד אותך כמה דקות. פעמים אתה, אין לך מה לעשות. אתה משאיר את האורח שעה-שעתיים. באתי לכבד אותך כמה דקות לבקר אותך, ואתה מספר סיפורים עוד ועוד ועוד. אברהם אבינו, שימו לב, הכל היה במשקל, במידה ובמסורה. מה אומר להם אברהם אבינו? וישענו קודם כל איפה? תחת העץ, יש מקום, תרגישו בנוח, אתם לא תופסים פה מקום של אף אחד. קודם כל יהיה לכם הרגשה של הישיבה, הרגשה נוחה, זה דבר ראשון. דבר שני, וסעדו ויקחה פת לחם. אני אתחיל בלחם. אתם מתאים לכם לחם? תאכלו לחם. אתם רוצים להמשיך עוד? יש חמאה, בקר, בין הבקר, חלב, מה שאתם רוצים, יש הכל. זה הכנסת אורחים. אתה לא עושה מה שאתה רוצה, האורח אוכל. מה שהאורח רוצה, הוא אוכל. דבר שלישי, אולי בגלל שאברהם אבינו כל כך היה להוט למצוות הכנסת אורחים, היה קושר אותם בבית שלו שלא ייצאו. אומר, לא, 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 למרות שאני אוהב אורחים, למרות שאני רוצה שתישארו בבית שלי, אבל אני לא יעקב אתכם. וסעדו לי בכם, מה? אחרי זה תלכו. אתם רוצים תישארו, אתם רוצים תלכו, אני לא תופס אתכם. זה מלמד אותנו אברהם אבינו מה זה הכנסת אורחים. נתן להם מכל טוב מצרים, והקחה פת לחם. מיד אחרי זה מה כתוב? ויקח חמאה וחלב, ובין הבקר אשר עשה וייתן לפניהם. מפרשים, שואלים, חמאה וחלב, זה חלבי. ובין הבקר אשר עשה בשרי, איך וייתן לפניהם? והגמרא ביומה כ"ח עמוד ב' מה כותבת לנו? קיים אברהם אבינו את כל התורה כולה, ואפילו מה? אפילו עירובי תבשילין, שזה דרבנן. אז כל שכן בשר וחלב, ודאי לא יאכלו בבית של אברהם אבינו בשר וחלב. אז איך זה ויקח חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה וייתן לפניהם? ויותר מזה, איך ההמשך? והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. אין מסתכלים במנתו של האוכל ולא בפניו. כשאתה בא נותן אוכל לאורח ואתה מפטרה לידו, כל האוכל שיורד לו בגרון, זה שם המוות נהפך להיות לו, לא? אתה יושב, מסתכל עליו, עומד עליו, גדול עומד על גביו. איזה הכנסת אורחים זו? אז יש שאומרים ככה, ויקח חמאה וחלב בקר אשר עשה. ויתן לפניהם, מה זה ויתן לפניהם? לא כולם חייבים לאכול חלב, לא כולם חייבים לאכול בשר. יש אנשים שומרים על גזרה, לא אוכלים בשר, לא? תאכלו מה שאתם רוצים. מי שרוצה בשר, בצד ימין. מי שרוצה חלב, איפה יאכל? בצד שמאל. זה הכנסת אורחים. אבל הבן איש חי אומר לו ככה. בן איש חי אומר, כתוב ויתן לפניהם. מה זה ויתן לפניהם? משמע שהוא שם את זה על שולחן אחד. איך הוא יכול לשים בשר וחלב על שולחן אחד? אז תראו, לפעמים הבעל חוזר מהעבודה, רוצה לאכול בערב, מה תביא לו לאכול? חלבי, הוא כל היום עבד קשה, רוצה לאכול בשר, רוצה לאכול עוף, שניצל, אז הוא אוכל בשרי, אבל בני הבית אכלו את הבשרי הזה מתי? בצהריים. אז הוא רוצה לשבת עם אשתו, לדבר איתה, היא אומרת לו, אני לא יכולה לאכול עוד הפעם בשרי, אני אוכל חלבי. הוא אוכל בשרי, והיא אוכלת על שולחן אחד חלבי. מותר לפי ההלכה או אסור? צריך שיהיה מחיצה, או שיהיה שומר. אם יש שומר שהוא רואה שלא יחליפו בין הבשר והחלב, גם כן אין בעיה. אז אומר הבן איש חי, ויקח חמאה וחלב
ובין הבקר אשר עשה, וייתן לפניהם בשר וחלב ביחד. ואם תקשה, איך הוא שם להם על אותו שולחן בשר וחלב? מה התשובה? והוא עומד עליהם. מה זה והוא עומד עליהם? הוא היה שומר. אם הוא היה שומר, אז אין בעיה. לשים בשר וחלב ביחד ויש שומר, זה מותר. אבל המלבים הסביר בדרך אחרת. המלבים הסביר פירוש נפלא מאוד. אומר המלבים, נשים לב, ויקח חמאה וחלב, ובין הבקר אשר עשה. מה זה אשר עשה? הרי ידוע שאחד מהעגלים שהביא ישמעאל לאברהם אבינו, אחד מהעגלים ברח, רדף אחריו אברהם אבינו עד איפה? עד מערת המכפלה. זקן בן מאה, יום השלישי למילה שלו, רודף אחרי פר, רודף אחרי עגל. יש דבר כזה? היום אדם בן 30 יכול לרדוף אחרי פרה, אחרי עגל. בגיל 100 רודף אחריו אברהם אבינו. הגיע אברהם אבינו עד מערת המכפלה, אמר עד שאני אתפוס אותו, עד שאני אחזור, האורח מסכן רעב. חזר אברהם אבינו, לקח את ספר היצירה שהוא בעצמו חיבר. מי חיבר? רב נטוראי גאון, שתיהם כותבים שאת ספר היצירה חיבר אברהם אבינו. ואת הספר הזה הוא הביא ליצחק, ויצחק הביא ליעקב, ויעקב הביא את ספר היצירה למי? לבנים שלו. ספר היצירה, כשמו כן הוא, מה שאתה רוצה אתה יכול ליצור, אתה יכול לברוא. אמר אברהם אבינו, רגע, יש לי פה שתי לשונות בחרדל, מסכן האורח השלישי, מה יוכל? לקח אברהם אבינו את ספר היצירה, פתח, קרה מה שקרה, עשה עיגול, יצא שם עכשיו בן בקר, יצא שם עגל, הוא יצר את העגל. זה שכתוב, ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה. מה זה אשר עשה? מי עשה אותו? אברהם אבינו. אברהם אבינו ברא אותו. עכשיו תגידו לי, העגל הזה מה הוא? בשרי או חלבי? מה המעמד שלו ההלכתי? בשרי או חלבי? פרווה. מותר לאכול אותו עם חלב? מותר לאכול אותו עם גבינה? אין בעיה. איסור דה רבנן, מרית העין. אז העגל הזה הוא פרווה, סויה. ויקח חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה. הוא עשה. אברהם אבינו יצר אותו. אם ככה, אין בעיה, וייתן לפניהם. למה? אין בעיה של בשר וחלב. זה פרווה, פרווה זה מותר. יותר מזה אבל, יש בתשובות הרשב"א, הוא כותב דבר מעניין. אומר הרשב"א, כל הכוח של ספר היצירה לפעול, לברוא בהמה, זה רק ביום שישי. רק ביום שישי. למה? הבהמה נבראה באיזה יום? ביום השישי, נכון? ביום השישי נבראה הבהמה, וגם האדם להבדיל, אבל הבהמה נבראה ביום השישי. אז אם אתה רוצה ליצור בהמה, יש לך כוח ליצור את הבהמה רק ביום שישי. יום ראשון אתה רוצה ליצור בהמה, אתה לא יכול. רק ביום שישי. זה בעצם גמרא במסרת סנהדרין, סמכי עמוד ב', על רבי הושעיה ועוד איזה חכם, רבי ורבי חנינה, לא היה להם כסף. כל ערב שבת מה היו עושים? היו יוצאים לחצר, היו בורים עגל, ואוכלים אותו לכבוד שבת. באיזה יום היו עושים את זה? יום שישי. לא כתוב שהיו עושים את זה בערב יום טוב. רק בערב שבת. כי הכוח של ספר היצירה לפעול מתי? רק ביום שישי. אז איך אברהם אבינו עשה את ספר היצירה? איך הוא ברא להם עגל? איך אברהם אבינו ברא להם עגל? אתה אומר שהכוח של לברוא עגל או לברוא בהמה זה רק ביום שישי, כי ביום שישי נבראה הבהמה. אז איך אברהם אבינו ברא את הבהמה? אז מוכרח לומר שאברהם אבינו יצר את העגל הזה מתי? באיזה יום בשבוע? מי אמר? מי אמר? יש לנו לוח שנה עד אברהם אבינו? מי אמר? מי אמר שאברהם אבינו יצר את העגל הזה ביום שישי? אז תראו, כתוב בפסוק, בעצם היום הזה נימול אברהם. מה זה בעצם היום הזה? אומר המדרש, בעיצומו של יום. מה זה עיצומו של יום? בשעה שהחמה בתוקפה. מה זה החמה בתוקפה? אומר המדרש, איזה יום בשבוע השמש מאירה הכי חזק? ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמיש, איזה יום בשבוע היא מאירה הכי חזק? יום רביעי. למה ביום הרביעי? כי המאורות נתלו באיזה יום? רביעי. לכן בעצם היום הזה, בעיצומו של יום, הכוח של השמש החזק באיזה יום? ביום רביעי. ואם כתוב בעצם היום הזה נימול אברהם, אז באיזה יום נימול אברהם? רביעי. באיזה יום הוא ישב באוהל?
יום השלישי למילתו. אז אם הוא עשה ברית מילה ביום רביעי, חמישי, שישי, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, איזה יום זה היה? שישי. מתי באו אליו המלאכים? שישי. מתי ברא להם את העגל? ביום שישי. הנה, זה שכותב הרשב"א בדיוק, ספר היצירה, הכוח שלו לברוא בהמות, אתה יכול ביום השישי. הנה, אברהם אבינו גם ברא ביום השישי. שם יזכנו ללכת בדרכיו של אברהם אבינו, להידבק במידת החסד, ובזכות זה נזכה לעולם חסד ייבנה במהרה בימינו, אמן ואמן.